או איזו תחושה מאוד קשה שאתה פתאום רואה את ההורה שלך חזק והמגדל במצב כל כך חסר אונים. זה מצער לראות את הקטע. דווקא אני תמיד ככה, חסתי על אימא שלי שהיא בעצם הרגישה מושפלת ובמקום לא, היא בעצמה טיפלה במוגבלים וסיעודיים, אז בשבילה להיות פתאום מוגבלת. זאת אומרת, דווקא אני מסתכלת מהצד, לי היה יותר קשה לראות אותה. לראות אותה בחולשתה, וזה מחבר אותנו מצוין. את עשית הצגה שכתבת ואת מציגה אותו לבד, ואת מדברת שם במקום של אימא שלך, נכון? נכון. בעצם איזושהי זעקה שלה או תחושת שליחות, כאילו היא... לקחת את הקול שלה במצב ההוא, אז אנחנו רוצים לראות קטע קטן מההצגה הזאת. אני במסיבת חנוכה אצל הבת שלי. כל החבר'ה הגיעו. כל החבר'ה. עם הילדים. חמודים. גדלו. אותי הושיבו לפני זה, בסלון, בפינה. אתם יודעים שאני לא ממש אפריע, וגם לחסוך ממני ומאחרים את החשיפה למגבלותיי. סביבון, סוף סוף סוף, חנוכה, הוא חג טוב. אוי, רחל, שלום, שלום. מה שלומי? בסדר, בסדר, כמו שאת רואה. נראית טוב? תודה. תודה. טוב כזה על כל שונאי ישראל. יהיה בסדר? כן. איזה בסדר כבר יכול להיות? שאני ארקוד במסיבות חנוכה. כן. כן. אוי, אני צריכה פיפי. איפה הליכון? החביאו אותו. מתביישים. אז מה אני אעשה? אני אקום. לא, אני לא יכולה, מדרון ארוך, השירותים רחוקים, אני מתביישת שכולם יראו אותי צולעת. בתיה, אל תקומי, אבל אני צריכה פיפי! תיזהרו! השובבים הקטנים אין להם בכלל רספקט לקליקר כמוני. הכל רטוב. הכל רטוב. הלוואי שהאדמה תבלע אותי. הלוואי שהאדמה תבלע אותי. קיפינימט. גוף מטומטם. גוף מטומטם. אי שליטה על סוגרים. מושג יפה. אי שליטה על סוגרים. הפיפי נוזל בלי שליטה. כמו תינוקת. הבת שלי, אירית, למדה לראות הכל. תוך כדי שיחה עם האורחים היא הולכת אחריי עם סמרטוט צמוד לרגל ומנגבת סביבון, סוף סוף סוף. שלא יראו, שלא יריחו. חנוכה, הוא חג טוב. ברוך השם, הגענו לשירותים. הרבה פיפי כבר לא היה, אבל תחתונים רטובים, חצאית רטובה. באמצע האירוח, באמצע הגשה, לעזוב הכל ולרחוץ את אמא.